כל סיבוב כזה לא משנה לי את הסדר בעיגול. הוא רק משנה לי מאיזה נקודה אני מתחיל לספור. עכשיו אנחנו נרחיב את זה למעגל כלשהו. מה? ניקח מעגל עם אין מקומות. אותו דבר סך הכל. עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו מחלקים מעגל לאין חלקים. יש פה זווית 360 מעלות חלקי n. אז כל סיבוב של מעגל לא משנה את הסדר הדדי בין אנשים, הם נשארים באותם מקומות. זה אומר, אז כמה תמורות שוות יש פה? אין, כן? לכל תמורה שאני ארשום יש אין תמורות שוות. תשימו לב, בשורה הם היו שונות, במעגל זה אותו דבר. אז פי כמה אפשרויות יש יותר בשורה? אז כמה תמורות אמרת? פי אין. תשימו לב, בשורה כל התמורות האלו הם היו שונות. 3 תמורות. למעלה. נכון? למעלה 3 תמורות. אם אנחנו ניקח מעגל בעל אין תמורות, אנחנו נקבל אין תמורות. תשימו לב, בשורה התמורות האלו היו שונות, במעגל הן שוות. כי בתמורה הייתה לנו התחלה, במעגל אין התחלה. זה אומר, הבדל בין שורה ומעגל פי n. בשורה יש פי n תשובות יותר. שאנחנו עושים. במעגל בעל n מקומות יש פי n פחות אפשרויות לסדר n איברים לעומת שורה. כי אז פה אנחנו מקבלים סידורים מיותרים. אנחנו צריכים לחלק בין, לצמצם n לאחד. אז מהי תשובה? אז תשובה היא פשוטה מאוד. מספר התמורות של n איברים במעגל שווה פי של n שלמדנו קודם חלקי n. אנחנו לוקחים מספר התמורות בשורה ומחלקים ב-n. מחלקים במה שמיותר. אז יוצא n עצרת חלקי n, זה יוצא n מינוס 1 עצרת. אם מחלקים n עצרת חלקי n, נשאר n מינוס 1 עצרת. זה אומר תשובה. אנחנו נקבל סך הכל פי של n מינוס 1. אם במעגל יש n מקומות, אנחנו לוקחים תמורה של n מינוס 1 איברים. זה הבדל בין מעגל ושורה. למה n מינוס 1? נו, n עצרת חלקי n, זה יוצא n מינוס 1 עצרת. n מינוס? n מינוס 1 עצרת. טוב, אז דוגמה. יש עצרת, 1 כפול 2 כפול 3 כפול n מינוס 1 כפול n חלקי n. נו, אז מה יקרה? אני מצמצם ב-n, נשאר n מינוס 1 עצרת. זו תכונה של עצרת. טוב, דוגמה. אותה שאלה כמו קודם. מושבים. בכמה אפשרויות. להושיב 9 אנשים בשולחן. עוד דוגמה? כן. עם 9 כיסאות.
עוד פעם, מול שולחן כמובן, הוא לא חייב להיות שולחן מעגלי, אם יש שולחן מעגלי זה אותו דבר. מחזורי. למה? זה אותו דבר, זה לא משנה מה אני מסובב, מעגל או חשוב שיהיה איזושהי צורה סגורה, שאין לה התחלה. אם שניים לא רוצים לשבת אחד ליד השני. כן, אז א', תשובה היא כזאת, זה פי של 9 מינוס 1 שווה 8 עשרת, מציבים מיד בנוסחה. עכשיו בבית, יש זוג שלא רוצה לשבת זה ליד זה. זה בדיוק כמו מקודם, אז מה? בדיוק כמו מקודם. אותו דבר, אנחנו לוקחים את כל האפשרויות שהם יושבים ביחד. עכשיו יש שולחן בעל 9 מקומות. שבו על השטח, פתחו שולחן. עכשיו, יש פה שתי אנשים שלא רוצים לשבת ביחד. אז עוד פעם, אנחנו מחדשים את כל האפשרויות שהם כן יושבים ביחד ומורידים אותם מסעיף א'. עכשיו, אם יושבים ביחד, בשולחן יש 8 מקומות. אותו דבר כמו מקודם, 2. אותו דבר, פה יש חשיבות לסדר הפנימי שלהם. אם אני משנה את הסדר, זה אומר, אני כבר מזיז את האנשים. אז יש להתייחס לסדר הפנימי. אז בבית, מכל האפשרויות להושיב אותם בשולחן, יש להוריד 2 כפול 8. 2 כפול 8 עצרת. 8 פחות 1, כן? יש עכשיו 8 מקומות, ו8 מקומות לשולחן עגול. זה שווה 8 עצרת פחות 2 כפול 7 עצרת. שזה שווה 6 כפול 7 עצרת. זה תשובה. רגע, עוד פעם, לא הבנתי למה עכשיו זה נהיה 7. אם קודם גם עשית את זה עם 9. נו, עכשיו, בשולחן יש 8 מקומות. 9 אמרת. עכשיו הם יושבים ביחד, הם תופסים כאילו מקום אחד. נו, אוקיי. אז יש 8 מקומות. הנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, סבבה, 8, כן. כדי לסדר 8 אנשים בשולחן עגול, אנחנו מציבים בנוסחה. בנוסחה הזאת זה פי של n מינוס 1. במקום n מינוס 8. אני מקבל 8 מינוס 1 7 עצרת. אם תרשמו גם שאלה כזאת, אני כבר לא אפשר. עכשיו, בכמה דוגמה, תקחו את הבית. בכמה אפשרויות ניתן להושיב 5 בנים ו5 בנות בשולחן בעל 10 מקומות. כך שבין כל שתי בנים יושבת בת, או להפך, כל שתי בנות יושבת בת. זה לא עבד. זה אומר, יהיה משום ככה, בין בת, בין בת, בין בת וכו'. כן, כן. טוב, אז אני משאיר את זה הבאים. אבל רומן, זה לא משנה את זה בין יושבת לבת, זה אותו דבר בעצם. מה? יש רק אפשרות אחת. זה כן משנה. זה כן משנה. אז איך פותרים את זה? נו, אני משאיר לכם בבית. תרשמו בבית. תן לנו רמז. תן לנו תשובה סופית שלך. אתם רוצים תשובה סופית? כן. לא, תשובה סופית, איך תדע? תן לנו תשובה סופית. רק סופית. תשובה סופית אני יכול לרשום. אתם צריכים להסביר איך מקבלים אותה. זה תשובה סופית. תשובה סופית כזאת, 4 עצרת כפול 5. תשובה סופית.
כמה? 19? אבל תחשבו איך ולמה התשובה הזאת מתקבלת. 4 צל, 5 נו, מה הבעיה? רומן, כן.